ברוכים הבאים. עוד זום ביוזמה של עמותת שחיית מרתון גליל. היום אנחנו נארח את תמר אשלגי בנושא של תזונה בשחיית מרתון. מי שיעזור לנו להנחות את האירוע זה צביקה. וקח את זה מפה. אוקיי, אהלן, שלום לכולם, ערב טוב. אז באמת מיד נתחיל בזום שלנו. אני אפתח כהרגלי בפתגם רוסי. אני התחלתי בפעם שעברה, התחלתי במסורת, שזה כבר הפעם השנייה, שאני מתחיל בפתגם רוסי. חיפשתי פתגם רוסי מעולם המזון שיתאים לנו. אני אנסה להגיד את זה ברוסית תקנית. רק תשימו שם במיוט את מי שלא במיוט. אז הפתגם שמצאתי ברוסית, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, אומר, שמה יפקוסנה יריבה את הכלבסה, היא שמה החרושה הכלבסה את השולוק זינגמי. והפתגם הזה אומר, הדג הכי טעים הוא נקניק, והנקניק הכי טוב זה גרב מלא בכסף. אז זה הכי קרוב שמצאתי לעולם המזון, וזה גם משלב את המים, כי יש לנו דג. אז נעבור עכשיו לתמר, תמר תמר אשלגי, שהיא דיאטנית קלינית בספורט. היא גם עושה ספורט, היא גם שחיינית, והיא גם רצה. היא עשתה כל מיני מרתונים מעניינים, מסוגים שונים במקומות מיוחדים. כמובן, העיסוק המקצועי שלה הוא בתזונה, אבל חוץ מזה היא גם עושה הרבה ספורט. היא גם הגיעה ממשפחה עטורה בספורטאים, שאולי גם תספר על זה טיפה. וזהו, אני אשתדל מפה לא להפריע לתמר יותר מדי. תמר, אלייך. אוקיי, אהלן, שאני רק בודקת שהדלת סגורה פה. אז עד שתמר תחזור, אני אגיד... לא, הנה, רק פתאום היה רעש מבחוץ. אני רק אגיד שתוך כדי תרשמי, אם יש שאלות, גם שלחו שאלות מראש, נעלה אותן בסוף, על חלק תמר תענה תוך כדי, וגם תכתבו בצ'אט וננסה לענות לכולם. כן, אני רואה שסך הכל ההרכב פה הוא יחסית אינטימי, אז אין בעיה, אתם יכולים גם להפריע תוך כדי, בכיף, ככה זה... יצא שאתם מכוונים אותי לאן שאתם רוצים, כי במים פתוחים חלק מכם יש יותר ניסיון מלי, מן הסתם. אני הייתי שחיינית מגיל מאוד צעיר, הייתי גם במכבי חיפה, שחיתי אפילו מעל שכנר. מים פתוחים, כל החיים שחינו בבית, אבל כל חופשה שהיינו נוסעים לחוץ לארץ, כל זה כבר לפני 30 שנה, תמיד היינו שוחים, יוון, היינו שוחים. עכשיו פתאום זה הפך בארץ להיות משהו שהוא מאוד, שרואים את זה בכל מקום, וזה ממש ממש כיף לראות את זה, שפשוט, זה פשוט ענף שצמח, והוא פשוט כל כך מתאים למזג אוויר פה רוב השנה חוץ מבקיץ. חוץ מזה, כמו שצביקה אמר, אני גם... רצה מרחקים ארוכים, יש לי 10 מרתונים ברגליים, אני עובדת עם הסגלים האולימפיים, עם רצי מרתון, עם לונה ועם מרו, שהם סייני ישראל במרתון, ועם הנבחרת של הגלישה האולימפית, גלישה בשייט. ובדי ג'וב שלי אני דיאטנית בקופת חולים כללית, בנפרולוגיה, כליות וכבד. מקווה שלא תגיעו לשם, שנשאר במסגרת של הספורט. שזה אתם צריכים לשמור על עצמכם בזמן שאתם עושים את הספורט, לפתות כמו שצריך וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אני אעשה פה שיר רגע על המצגת. בוא נראה אם אני מצליחה, אני בטכנולוגיה חצי כוח. תגידו לי מה אתם רואים, שאני יודע אם אתם רואים מסך. יאללה, אתה במיוט. רואים, רואים מצוין. תזונה במים פתוחים. כן, נראה לי זה הנושא פה, לא?
אוקיי, אז אני רק אזיז אתכם שלא תסתירו לי את המצגת. אוקיי, אז על מה נדבר? אז קודם כל, אני לא אכנס אתכם פה יותר מדי לביוכימיה ומדע וכל דברים האלה, כן רוצה להיות קצת יותר על הצד הפרקטי, ואני מניחה שזה גם יותר מעניין אתכם, אבל טיפה לרקע התזונה, מה זה פחמימות חלבונים וכאלה, כי אנחנו צריכים לדעת את זה שלא נעשה טעויות, בזמן שאנחנו מתכננים לעצמנו את ה... את התזונה של המשחה הבא שלנו, או של האימון הבא שלנו. קצת מה זה אומר תזונת ספורט, ובמה שונה מהתזונה היומיומית הרגילה. ואז נעבור לתזונה למרחקים הארוכים. קצת, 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 ממש קצת על תוספים, אלא אם כן זה יעניין אתכם. ואחר כך יהיו לנו דוגמאות עם שאלות בחוויה אישית של שחקני מים פתוחים. בסדר? אז מה זה תזונה בספורט? קודם כל יש לנו את התזונה היומיומית הכל, אנחנו רוצים שכל התזונה שלנו תהיה טובה, מהבוקר עד הערב, כל השבוע, כל החודש, כל השנה. שתכיל את כל מה שצריך, חלבונים, פחמימות, שומנים, מינרלים, ויטמינים, קיצור כל מה שצריך שלא יהיו לנו חסרים. ומעבר לזה יש לנו את כל העניין של תזונת ספורט. מה זה אומר תזונת ספורט? למעשה איך אנחנו מגייסים את התזונה, שתעזור לנו בפעילויות שלנו, לשדרג את עצמנו באימון, לשדרג את עצמנו במשחק, לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. אז בעיקרון מה שמתמקדים בדרך כלל זה מה התזונה לפני האימון, התזונה במהלך האימון, או המשחק, או התחרות, או לא משנה, אני מדבר פה באופן כללי על ספורט, התזונה אחרי האימון, כל זה זה חלק מהאימון עצמו, אוקיי? זה דברים ש... ואז יש לנו גם את התזונה לאורך כל היום. עכשיו, למה אני אומרת את הדברים האלה? כי כשמתחילים לעבוד עם נוער, אלה הדברים שעובדים עליהם איתם. מדגישים קודם כל את התזונה הבריאה לאורך היום, שזה קודם כל הבסיס. אחרי זה ניגשים לכל העניין של אימון ואיך להפיק את המיטב מאימון. כי היום יודעים, יודעים לאמן, שיטות האימון משתנות, אבל לא כל כך הרבה. ולמעשה הוא טיפה פחות רלוונטי אולי באמת לשחקנים מרתון, אבל השיפור ביכולת של ספורטאי, אני מדברת על ספורטאי 5 קילומטר, 10 קילומטר, 25 קילומטר שיש בפינה, השיפור הוא לא רק באימונים, הוא בכל הקטע שמסביב. איך תבוא לאימון? אתה תבוא לאימון, מוכן, אתה תעשה אותו, אתה תפיק ממנו יותר, אתה תבוא לאימון לא מוכן, הוא יכול להיות לא שווה כלום. אז זה למעשה מה שמתפתח בשנים האחרונות. כל הטיפולים הפיזיותרפיה והתזונה והרפואה מסביב, הכל כדי לאסוף את השחיין או הספורטאי אחרי האימון, להרכיב אותו חזרה, שיהיה מוכן לאימון הבא. אוקיי? אוקיי, אז יש לנו שיפור ביכולת ובביצוע בתחרות. יש לנו שיפור של היכולת להתאמן על בסיס יומיומי, זאת אומרת, אם יש לנו רצף של אימונים, שחייני מרתון אולי עושים קילומטראז' מאוד גבוה, אבל לא תמיד בעצימות מאוד גבוהה, אז הנזק לשריר הוא לא בהכרח תמיד נורא נורא גדול. אבל הוא יכול להיות, כי הרבה פעמים מה עושים? מתחילים ב... הרי תוכנית אימונים לשחיית מרתון יכולה להיות גם 3-4 חודשים, חצי שנה, וכל פעם יש לנו קפיצות באימונים. כל פעם שיש לנו קפיצות באימונים, אנחנו יוצאים דפוסים מאוד מאיזה אימון, כי יש לנו איזה קפיצת מדרגה. אנחנו רוצים שהקפיצות מדרגה האלה, הם באמת יהיו קפיצות מדרגה, ולא רגע עשיתי משהו קיצוני וכואב, אני חוזר אחורה. בסדר? כל העניין הזה זה קשור להתאוששות. סיימנו את האימון, אנחנו מתחילים את ההתאוששות. של התזונה ולשינה יש חלק מאוד גדול בזה. אנחנו אוכלים טוב ונחים טוב, אנחנו מפחיתים ימים שאנחנו חולים. איזה מחלות יש לספורטאים בדרך כלל? כל העניין של דרכי נשימה עליונות. כל האפצ'י, כל הנזלת, כל הדברים האלה, זה מאוד אופייני לספורטאים, ומאוד מאוד אופייני למי שלא אוכל כמו שצריך. זאת אומרת, אפשר להפחית ימי מחלה ולא לפספס ימי אימון. תדלוק בעזרת מזון שהוא טעים, כן, בסך הכל אנחנו רוצים גם די ליהנות מהאוכל שלנו. נגיד יש לנו משחק, לא תמיד אנחנו באמת חושבים שצריך ליהנות מזה, אבל גם
גם אי אפשר שפתאום ייתנו לנו איזה ג'ל שאנחנו לא יכולים לסבול, ואנחנו גם לא נוכל לאכול אותו. זאת אומרת, צריך, בעיות דברים בעולם, כן? אוקיי, אז כמה מילים, רק פחמימות, חלבונים שומנים, אלה אבות המזון שלנו, אוקיי? אלה המקרו-נוטריאנטים. פחמימה, גרם אחד של פחמימה זה 4 קלוריות, עכשיו לא סתם אני אומרת לכם את כל זה, כי אחר כך אנחנו נעשה, נראה כמה דוגמאות, איך לחשב כמה אנחנו למעשה צריכים, אוקיי? סתם לדוגמה, אם יש לי ג'ל, אני לא יודעת כמה מכם יודעים, כמה גרם פחמימה יש לי בג'ל. אז בג'לים סטנדרטיים, יש לנו נגיד 25 גרם פחמימה, אוקיי? אז אם יש לי 25 גרם פחמימה בג'ל, זה אומר שיש לי בו 100 קלוריות. כשאני מתכננת או מחשבת לי כמה אני רוצה לאכול, אם אני רוצה 200 קלוריות לשעה, אז צריך לדעת את הדברים האלה, אוקיי? תגידו לי אם אני לגמרי מדברת יוגוסלבית, או אם זה בסדר. אייל, אתה רואה את כולם, אני רואה רק אותך ואת צביקה. אם זה ככה, אז זה ככה. מעולה, בדיוק. אוקיי, חלבון זה גם 1 גרם. תכף נדבר על חלבון ולמה אנחנו לא כל כך רוצים אותו, או אולי טיפה לרוצים אותו. בשומנים, גרם 1 זה 9 קלוריות. זאת אומרת, כל מי שאומר שהוא לא אוכל הרבה, אבל הוא אוכל 2 כפות הגשה של תחינה על ארוחת צהריים שלו, שיעשה את החישוב, אוקיי? כי בכף הגשה יכולים להיות לנו 30 גרם, אז תכפילו 30 ב-9 קלוריות, אז כבר תראו שכל מי שמגזים עם התחינה, הסיבה למה לא יורדים במשקל. אבל זה לא במים הפתוחים, גם במים הפתוחים אנחנו דווקא אוהבים את המשקל, חוץ מבקיץ, בסדר? ואז יש לנו את המיקרונוטריאנטים, שהם בכמויות מאוד קטנות, פחות מגרם ליום, אוקיי? זה הוויטמינים שלנו. שיש להם תפקיד בכל הדבר הזה שאנחנו, המערכת הגופנית הזאת, הפיזיולוגית הזאת, כדי להפיק אנרגיה, יש להם תפקיד בכל מיני צמתים, מינרלים שבטוח אנחנו יודעים שיש להם חשיבות, סתם דוגמה ברזל, כן? ניתן לכם דוגמה אחרי זה, למה ברזל הוא נורא חשוב לאירובי, וכמובן בסוף יש לנו גם מים ונוזלים, אוקיי? טוב, אז יש לנו מאגרים, בסדר? איפה המאגרים האלה נמצאים? פחמימות. פחמימות האלה שלנו, שזה למעשה המקור אנרגיה הכי זמין שלנו, זה הדלק שלנו הזמין. איפה אנחנו יכולים למצוא אותם? הם נמצאים לנו קצת בדם, בכמות קטנה. הם נאגרים לנו בשריר, בסביבות 1400 קלוריות, נאגרים לנו בשריר של פחמימות. ובכבד יש לנו עוד איזה 200-300-400 קלוריות. סך הכל בסביבות 2,000 קלוריות של פחמימות, אנחנו יכולים שיהיו לנו בגוף. עכשיו, אם אנחנו משתמשים בהם ולא מחזירים, אז הם נעלמים, נעלמות, אוקיי? שרפתי 100 גרם פחמימה ולא החזרתי אותה, ירדו. ברגע שאני מתרוקנת מפחמימות, קשה לי מאוד. המאמץ הופך להיות... רק אני איבדתי את תמר? לא, גם אני. נדמה לנו שאין לו הרבה שומנים. שומעים אותי? עכשיו... כן, כן, עכשיו חזרת אלינו, היה איזה חצי דקה של הפסקות. היינו בשר של הפחמימות שקשה מאוד למי שמאבד אותם, וזהו, ומאז נעלמת. אוקיי, אז בסדר. לא, דיברתי קודם עם צביקה בצהריים, ככה זה בזיכרון, זה מדי פעם ככה. יש ניתוקים. אז אוקיי, ואז יש לנו את המאגר של השומנים, שאנחנו אומרים, מתייחסים אליו כמאגר שהוא אינסופי, גם אצל מישהו שהוא רזה, אנחנו עדיין מחשיבים את, את השומנים כמאגר שהוא אינסופי. יש לנו שומן שהוא בתוך השריר, יש לנו שומן שהוא תת-תורי, איפה זה השומן שהוא תת-תורי, וגם פנימי, כל השומן שיש לנו, לא רואים את זה פה, אבל כל השומן שיש לנו פה או פה, אוקיי? יש לנו מספיק תמיד, גם אם אנחנו אנשים רזים, כדי שנוכל להפיק ממנו אנרגיה, כמעט אינסוף. אחר כך, באחרון חביב יש לנו חלבונים, שאנחנו יכולים, יש לנו בסביבות 24,000, זה מספרים פחות או יותר, כן, זה מאוד דינמי, 24,000 קלוריות בתוך חלבון. חלבון זה בדרך כלל מסת גוף רזה שלנו. אנחנו לא רוצים להשתמש בחלבון בתור מקור אנרגיה.
מתי זה קורה? שאנחנו בתת תזונה, שמגרי פחמימות שלנו ריקים, שהשומנים שלנו כמעט ריקים, ואין לנו ברירה אלא להשתמש בחלבונים. תמיד משתמשים קצת, אבל אם משתמשים בחלבון בתור דלק, בתור מקור אנרגיה, המצב שלנו כבר לא טוב. ראה ערך שואה, אוקיי? זה לא, זה אנחנו לא רוצים. אוקיי, אז מה זה פחמות? עכשיו אני מסבירה לכם את זה, כי אלה הדברים שאוכלים בשחייה, אוקיי? אז יש לנו חד סוכרים, שזו מולקולה של גלוקוז, יש לה פה, הנה, כמו משושה, יש לה שישה פחמנים, זה גלוקוז. גם הפרוקטוז והגלקטוז הם דומים, פחות או יותר, אחד עם חמישה, אחד עם שישה. זה חד סוכר, כי הוא אחד. אחרי זה יש לנו דו סוכר, דיסחרידים, שהם שניים. שהם גם סוכרים פשוטים. כל אלה הם מתוקים, אלה הסוכרים הפשוטים, ואז יש לנו את פה את המורכבים, פחמימות מורכבות, שמי שאומר לכם תאכלו פחמימות מורכבות או מלאות, מדברים על השרשראות הארוכות האלה. אוקיי? עכשיו, למה אני מראה לכם את זה? כי כשיש לנו שרשרת עם חרוזים, שני חרוזים, אנחנו אוכלים, זה נכנס לנו לקיבה, הפחמימה הזאת, ואם היא גלוקוז אחד, או אם היא שרשרת של קטנה של שני, של גלוקוז וגלקטוז, מה שיש בג'לים למשל זה גלוקוז ופרוקטוז, אוקיי? אז נגיד יש לנו שניים כאלה, נכנסים לקיבה, מתפרקים, נספגים במחזור הדם. זה לוקח ממש צ'יק צ'אק, כי זה שרשרות קצרות, זה עובד מהר מאוד. אז אנחנו אוכלים את הדברים המתוקים האלה, מתפרקים מהר, ואז במחזור הדם שלנו הסוכר עולה מהר. אוקיי? מה קורה עם המורכבים? שאת אלה אנחנו לא רוצים בזמן שחייה. אנחנו יכולים לאכול משהו מורכב, את השרשרת הארוכה הזאת, ואז היא נמצאת לי במערכת העיכול, והיא מתפרקת, אבל לוקח לה הרבה זמן להתפרק, כי שרשרת עם המון חרוזים. אז אני לא יכולה להפיק ממנה אנרגיה מהר, כמו שהייתי רוצה. אוקיי? זה הבדל בין הג'לים והאיזוטוני והמיצים, כל הדברים הפשוטים, הדרק הזה, שהם מעולים לנו לשחייה, אבל הם היום ונורא ביום-יום. אוקיי? אז לשם אנחנו משאירים אותם. איפה שצריך, הפקת אנרגיה זמינה ומהירה. אוקיי. עכשיו, ככל שאנחנו מתאמנים יותר, אנחנו כמעט לא משנים את הכמות של החלבון באוכל שלנו, ואנחנו כמעט שלא משנים את כמות השומן באוכל שלנו, ביום, בכל היום. מה שאנחנו כן משנים, זה את הפחמימות. כי אם אני עושה, שוחה, 2 קילומטר ביום, אוקיי? נכנסת למים, חצי שעה, 35 דקות, כמה פחמימות אני כבר צריכה? וואלה, לא שרפתי יותר מדי. אבל אם אני נכנס אחרי מים פתוחים, בן 18, שמתאמן אימון בוקר 7 שעות, אימון ערב 7 שעות, הוא צריך 5,000 קלוריות, או 6,000 קלוריות, אז איפה הכמות הזאת של הקלוריות מגיעה? מזה שאנחנו מוסיפים בעיקר פחמימות. אוקיי? זה הבדל גדול מאוד. סתם תן לכם דוגמה מהיום-יום של ספורטאי. מתאמלת, יכולה להתאמן 10 שעות באולם התאמלות, אבל היא תמיד תהיה על אזור ה-3-5 גרם פחמימה לקילוגרם ליום. היא תהיה מעט, כי היא לא שורפת. היא מתאמנת מלא, אבל היא לא שורפת באמת פחמימות. אוקיי? מתאמנת אומנותית. זה טכני, זה המון טכני. לעומת זאת, שחייה היא ספורט אירובי, ואנחנו נכנסים למים, ואתם בכלל נכנסים למים להמון שעות. אז שוב, אם שוחים 3 שעות, בעצימות בינונית, כמות ליום, אני לא אומר לכם לחשב עכשיו את הכמויות, אבל רק תבינו שפחמימות אוכלים ככמות השעות שאנחנו עושים פעילות. צריך להתאים את זה. בסדר? הלאה, עוד דבר שיש לנו, שאנחנו צריכים מאוד להיזהר איתו, ולהימנע, הייתה פה איזו שאלה אחת, ממה בשום אופן לא מומלץ לאכול בזמן שחייה, אז חוץ מבשר בקר כמובן, שהוא, או דברים שומניים מאוד, שמתיישבים במערכת העיכול ולא מתפנים, מתעכלים מאוד לאט, אז גם סיבים
כמו שיש לנו כאן, הסיבים הם פשוט, הם לא מתפרקים לנו במערכת העיכול, הם מתיישבים, ובגלל זה זה טוב למי שרוצה לשמור על משקל, כי הם מתיישבים במערכת העיכול ומתפנים מאוד מאוד לאט משם. בסדר? ואז אם אנחנו אוכלים משהו שהוא מלא בסיבים, זה לא נוח לי לשחות, בגלל שהמערכת העיכול שלי תמשיך לעבוד ולעבוד ולעבוד, ובמקום שמחזור הדם ילך לשרירים, לידיים, לרגליים, הוא ילך לקיבה להתעסק עם עיכול, אני אאבד את האנרגיה שלי, לא יהיה לי כוח לשחות. אוקיי? אז זה הסיפור עם הסיבים. גם זה לא נוח, אבל גם יש לזה סיבה שזה מעייף יותר. עכשיו, יש גם יוצאי דופן פה, כי למשל, המון המון ספורטאים, ורואים את זה המון ברוכבים של טור דה פרנס, וגם בסחני מים פתוחים, וגם ברצי מרתון, שלמשל, דייסת שיבולת שועל, זה משהו שכן לפעמים אוכלים, זה סיבים, אלה סיבים שהם מסיסים, אז הם פחות מפריעים. אבל למשל, אני אתן לכם דוגמה, שיש כאלה שהייתה פה עוד שאלה, תוך כדי אני עולה לכם גם לשאלות, אוקיי? שמה עדיף, תמרים או ג'ל? אוקיי? אז בתמרים יש קצת סיבים. יש ספורטאים שלא מסוגלים לאכול תמרים בזמן מאמץ, אוקיי? בג'ל אין כלום, זה הכי פשוט בעולם. אוקיי? אין שום דבר שיפריע לעיכול של ג'ל או של מיץ. אוקיי? אלא אם כן זה מיץ טבעי ויש בו סיבים, זה לא. זה אנחנו לא רוצים. אבל כל האיזוטוני או ויטמינצ'יק או כאלה, אין בהם משהו שיפריע לעיכול. בסדר? אז תמרים, זה מי שאוהב תמרים, ומסתדר עם תמרים, והתאמן עם תמרים, עד רבה. אפשר. אבל לא לכולם זה עובד טוב. יש אנשים שלא יכולים לאכול תפוח אפילו. תפוח זה נראה לנו מאוד פשוט, אבל לא יכולים לאכול תפוח לפני פעילות. אוקיי, אז זה הסברנו. כמה מילים על חלבון, כי בסך הכל אנחנו ספורטאים ואנחנו עובדים עם השרירים שלנו, ואנחנו צריכים אותם שהם יהיו במצב טוב, אנחנו מפרקים אותם כל אימון. אז חלבון יש לו המון תפקידים בגוף, לא רק בבנייה של שריר, הוא גם אנזימים, הוא מזרז תהליכים, חלבון זה הורמונים, חלבון זה מערכת חיסון, אבל חלבון, אנחנו צריכים לדעת מתי לאכול אותו ומתי לא. אוקיי? אם אנחנו באמצע פעילות גופנית קצרה, בדופק גבוה, אנחנו לא נאכל חלבון, כי הוא מאוד יכביד עלינו, הוא מתפרק יותר לאט. נותן תחושת צובע, ביום יום אם אני אוכלת משהו שהוא חלבון, כמו חזה עוף או דג בארוחת צהריים, זה ייתן לי תחושת צובע ליותר זמן מאשר פחממה למשל. אבל בזמן מאמץ, כשהדופק שלי גבוה, אני לא רוצה חלבון. לעומת זאת, אם אני עושה פעילות מאוד ממושכת, אוקיי? אני אתן לכם דוגמה, למשל, אני משליחה את זה הרבה פעמים על, לא על רצי מרתון, כי ריצת מרתון בדרך כלל היא בדופק גבוה, אבל נגיד רוכב אופניים בטור דה פרנס, שיש לו רכיבה של 5 שעות, יוצא לאימון, או לא משנה, נגיד לאימון, 5 שעות, אז אצלם, זה לא שכל 5 שעות האלה הם בדופק גבוה. מצד שני, הם כל הזמן מפרקים שריר. אז, לפעמים, יש עכשיו איזושהי שיטה כזאת שנותנים, נגיד, כמה גרם חלבון כל שעה. נגיד, עד 10 גרם חלבון, זה בסדר. אנחנו יכולים להתמודד עם זה. אבל לא להתחיל לאכול סטייק או כזה אוף על האופניים. וגם בשחייה, אחרי זה גיא יספר לכם, זה אחת הפלטות שהיו לנו, שבגלל שבאמת המשחה היה כל כך ארוך, חשבנו שאפשר לקחת טיפה לחלבון כדי קצת, שהשריר לא יתפרק כל הזמן. אבל לא כל כך עבד. אחרי זה הוא יזכיר את זה בכמה מילים. אוקיי, ביום יום שלנו, בסדר? איך אנחנו רוצים לחלק את החלבון? אנחנו רוצים לחלק אותו לפי אם אתם ספורטאים, אוקיי? פעם אמרו שספורטאי סיבולת לא צריכים חלבון ביום יום שלנו. זה לא נכון. היום אנחנו יודעים שספורטאי סיבולת, מרחקים, צריך כמות חלבון כמעט כמו מרים משקולות. בסביבות 1.6 גרם לקילוגרם לשעה. אוקיי? אז אם מישהו שוקל 70,
אז הוא מכפיל כפול אחד, בין 1.5 לשני גרם, אוקיי? ליום, לא לשעה. אוקיי? אז אם בן אדם שוקל 70, הוא יעשה 70 כפול 1.5 או 70 כפול 2, זה כמות החלבון שהוא צריך ביום. אז נגיד הגעתי ל-140 גרם חלבון ביום, אוקיי? אני לא רוצה לאכול כל החלבון הזה ברוחה אחת, כי אם אני אוכל עכשיו סטייק של 350 גרם, ויהיה לי שם 70 ומשהו גרם חלבון, לא עשיתי כלום. למה? כי רק 20-25 גרם אני יכולה לנצל לבנייה של השריר, לשיקום של השריר, נגיד, אחרי אימון קשה. בסדר? אז אם אני אוכלת סטייק גדול, לא עשיתי פה כלום. אז מה אני רוצה? אני רוצה לפזר את זה על היום. אני רוצה שבבוקר יהיה לי שליש, שבצהריים שליש, אני לא מדברת בדיוק, אבל פחות או יותר, ובערב שליש. אוקיי? האידיאלי זה לחלק את זה לארבע ארוחות, את הכמות חלבון שלנו. אוקיי? אז אם מישהו צריך 90 גרם חלבון ביום, אז הוא יחלק את זה 30, 30, 30. למה? כי כל הזמן יש לנו תמיכה ככה לשריר. השרירים שלנו הם כל הזמן במין מצב שהם מתפרקים ונבנים. כל הזמן. 24 שעות ביממה. כשאני בלילה לא אוכלת 8 שעות, הוא יותר מתפרק מנבנה. כשאני עושה אימון ארוך, הוא יותר מתפרק מנבנה. אוקיי? כשאני ביום יום שלי אוכלת, יש ארוחה, אז הוא יותר נבנה ממתפרק. מה שאני רוצה שתצאו מפה, של היום יום ולאו דווקא שקשור למים פתוחים או לשחייה, זה שאת הכמות חלבון שלכם תפזרו על כל הארוחות. בסדר? שכל הזמן תהיה תמיכה לשם. זה למשל דוגמה לארוחה בבית אמריקאי טיפוסי. ארוחת בוקר קצת חלבון, ממש קצת, אולי השוקו. ארוחת צהריים יש להם איזה טונה סנדוויץ', משהו כזה. זה סיזר סלד עם איזה רבע גרם גבינה, שזה סבבה. ואז ארוחת ערב היא ארוחה גדולה. פתאום יש לנו בערב 60 גרם חלבון. לא טוב. גם מפריע לשינה אגב. מפריע לשינה כי המערכת עיכול עובדת כשיש חלבון. זה מפריע לשינה. אוקיי? בסדר? אז כאילו, סליחה, רגע, אני רק אחדד. יש איזה סברה שלא נכון, יש כאלה שאומרים לא נכון לאכול בלילה, לא נכון לאכול בערב, את אומרת לא נכון, לחלק. זה, כן, לא, זה מאוד משתנה, כי יש את העניין הזה שגם מישהו שאל פה, אני ראיתי על 8-16, יש את השיטה הזאת היום של 8-16, שאתה אוכל 8 שעות ו-16 שעות לא אוכל, אז זה למשל שיטה שהיא טובה, כי אם אוכלים 8 שעות, וצמים 16 שעות, אז אני נותן הזדמנות לסוכר במחזור הדם להיכנס לתאים ולא... זה מעולה למשל למי שיש סוכר גבוה בדם. זה מוריד. מצד שני, אם בן אדם הוא ספורטאי, אז הוא כן נמצא במצב שהוא מפרק שריר, אם הוא 16 שעות לא אוכל. אוקיי? אז מה צריך לקחת את זה בחשבון? אם אני נמצאת בתקופת אימונים ועומס אימונים, אז לא כדאי לעשות את הצום הנורא הגדול הזה. אוקיי? וכן כדאי לאכול איזה משהו, יש חלבון שנקרא כזעין, אוקיי? שהוא חלבון, השחרור שלו הוא שחרור איטי. אז המון ספורטאים לוקחים אותו, נגיד אם עושים אימון בערב, אז הם לוקחים קצת כזעין לפני השינה. כי הוא משתחרר לאט, ואז כל הלילה הוא דואג שלא יהיה פירוק של שריר. אוקיי? אז זה מאוד תלוי, כמו כל דבר בתזונה, זה מאוד תלוי בסיטואציה, בבן אדם, ומה המטרה שלו. בסדר? אם אני בעומס אימונים ואני חייבת להתאושש ולבנות שריר, אז כן, אני כן אקח עוד איזה מנת חלבון בלילה, לא גדולה, אבל ושמתעכלת בקלות, לא בשר מכה, אולי טופו, אולי יוגורט, משהו כזה. בסדר? טוב, זה קצת הרבה. הנה, זה מה שקורה לשריר. זו תמונה של שריר אחרי אימון, או לצורך העניין, אם עשיתם משחק או מרתון או whatever, זה לפני, זה שריר במנוחה, יש לו סיבי שריר, אוקיי? השריר שלנו בנוי מסיבים, אתם רואים את הסיבים האלה? אחרי אימון, מה שקורה, שהסיבים המיקרוסקופיים האלה, יש בהם קרעים קטנים. עכשיו, אם אני לא דואגת לשקם אותם ולסדר אותם, אני מגיעה לאימון הבא בצורה כזאת, אני ממשיכה לקרוא את זה עוד יותר, אוקיי? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, בסוף מגיעה הפציעה, אוקיי? מי שעשה מאמץ מאוד גדול, וה-CPK פתאום מאוד גבוה, ויש קרעים בשרירים,
לפעמים עדיף לעשות עוד קצת מנוחה, כי לא הספקתי להתאושש. לפעמים המטרה היא כן לעבוד על שריר שהוא טיפה עבד, אבל הפואנטה היא לא... כן לשקם את השריר אחרי אימון כדי לבוא מוכנים לפעם הבאה, אוקיי? טוב, מה אנחנו עושים עם התאוששות אחרי אימון? קודם כל אנחנו דואגים להשיב נוזלים ומלחים שעבדו. עכשיו שוב, אם אתם, אם אתם צריכים בעיה מלחים, אתם לא צריכים להחזיר, כן? אם אתם שוחים בבריכה של 28 מעלות בקיץ או באחת הבריכות, אז כן, אתם מאבדים דברים, אין מה לעשות. לא נראה לנו, אבל אנחנו מאבדים. זה יותר, המילוי מאגרים של הפחממות, הוא יותר רלוונטי, צריך להתחיל את זה מאוד מהר אחרי אימון, אבל זה יותר רלוונטי למי שעושה נגיד שני אימונים, שחיינים שמתאמנים תחרותי. אוקיי? ומה אנחנו צריכים לעשות עוד זה השיקום של השריר, זה לאכול חלבונים. בסדר? למה זה טוב אחרי אימון? כי אז עוד יש זרימה דם טובה, והדברים מגיעים יותר טוב ויותר מהר לשרירים. אנחנו רוצים לעצור את הפירוק הזה של השריר. בסדר? כך למעשה השריר מתחזק. מתפרק, נותנים לו להתאושש טוב, וכך הוא מתחזק. אוקיי, סתם דוגמאות לחלבונים, למי שלא יודע מה זה חלבון, זה כל דבר שבא מהחי, אוקיי? בשר, עוף, דגים, מוצרי חלב, ביצים, ויש בקטניות. בסדר? תדאגו שיהיה לכם בכל ארוחה משהו. מין דבר כזה. אז רגע, זה נכון שאחרי אימון עצים יש איזשהו חלון שבו נכון וצריך להשלים את החלבון, ואחרי זה כבר too late? החלון הזה הוא למעשה ככה. סיימתי את האימון, ואז אני בשיא של הקליטה של השריר, ב-24 שעות יש לי את החלון הזה, אבל הוא לאט לאט פחות ופחות יעיל. עכשיו שוב, אם אני עושה אימון אחד, ואימון הבא שלי עוד 3 ימים, לא קרה שום דבר, אני לא צריכה למהר, אוקיי? אבל אם אני עושה back to back אימון של 5 שעות שחייה, ויום אחרי זה יש לי עוד פעם 5 שעות שחייה, כמו שמתאמנים למרחקים האלה, זה כבר קריטי, אוקיי? כי אין לי נצח כדי להתאושש. אז פה זה כבר כן חשוב, אוקיי? או שבטוח שאם עושים 2 אימונים ביום, אז חד משמעית, יש לזה חשיבות. אוקיי. אפשר לדבר כמה מילים על תוספים, אבל נראה לי שנדלג על זה, כי פחות מעניין אם תרצו בסוף, אז נחזור לזה, בסדר? מה שכן נגיד, כי כן משתמשים בזה בשחייה, זה שיש לנו מזון שהוא פונקציונלי, אוקיי? מה זה מזון פונקציונלי? לא עכשיו מתחילים גורמי פתה כבד אבז, אוקיי? פונקציונלי זה יש לו מטרה. הפונקציה שלו היא לספק לנו פחמימה. ג'לים, הפונקציה שלהם, לספק לי פחמימה זמינה, שמתעכלת בקלות. איזוטוני, whatever, גם כן. זה נקרא מזון פונקציונלי. רגע, שאלה קטנה, מה ההבדל בין היפוטוני לאיזוטוני? כי אמרת למשל שגם בפעילות עצימה כדאי לקחת חלבון, והיפוטוני מכיל חלבון, יש איזה... לא, היפוטוני לא מכיל חלבון. היפוטוני, אם זה פחממה, היפוטוני מתייחס לריכוז של הפחממה בשתייה. עכשיו, יש עכשיו כל מיני סוגים של משקאות שהם... אני קוראת להם, נגיד, איזוטונים, משקאות ספורט, אוקיי? כי זה כולם, כל אחד בריכוז אחר. יש כאלה שהם בריכוז של 8% פחמימה. למה 8%? 8% זה ריכוז שהבטן שלנו מצליחה להתמודד איתה טוב. אם אני פתאום אקח משהו בריכוז מאוד גבוה, לא תמיד מערכת העיכול שלי יכולה להתמודד עם ריכוז גבוה. ואם יש לי הרבה סוכר ופחמימות במערכת העיכול, מה שיקרה, והריכוז גבוה במערכת העיכול, מה שיקרה זה שמים ממחזור הדם יזרמו לקיבה, למערכת העיכול, כדי לנסות להשוות את הריכוזים, אוקיי? כי לדלל את הריכוז, ואז המים האלה נכנסים למערכת העיכול, ואז מתחילות לנו כל הבלגנים, מתחילים כל הבלגנים, אוקיי? שתיתי משהו יותר מדי מרוכז, מים מהכלי דם ייכנסו כדי לנסות לדלל את זה, ואז פתאום יש לי עומס, גם מים, גם סוכר, גם הכל, ואז אתה תראה מישהו מקי, אוקיי? כי המערכת עיכול גדול עליה. בסדר?
והיפוטוני זה פשוט דרך להכניס יותר פחממה, אבל בריכוז יותר נמוך, לצורך העניין. אוקיי? אז אני יכולה כאילו, בדרך כלל סתם דוגמה, בבקבוק של איזוטוני יהיה לי 100 קלוריות בערך, או בין 25 ל-35 גרם פחממה, ובהיפוטוני אני יכולה להגיע גם ל-40 גרם פחממה, בלי שזה יפריע לי בבטן. אבל זה לא קשור לחלבון, זה קשור לפחממה. אוקיי, תודה. אוקיי, אז זה כל העניין עם, עם המזון הפונקציונלי, אוקיי? נגיד בר, חטיף אנרגיה, יכול להיות גם מזון פונקציונלי, יכול להיות טעים, אני לא אומרת שהוא לא יכול להיות טעים, אבל אנחנו מתייחסים לזה בתור מזון פונקציונלי. חטיף חלבון? לא יודע, יש כאלה שאומרים שזה טעים, שאלה מהבריאות. אני מעדיפה סנדוויץ' טונה, לצורך העניין, אבל לפעמים זה נוח, פונקציונלי. באימון, באמצע הים, אתה לוקח ג'ל ואתה לא תיקח פתאום חתיכת עוגת בלוברי פאי או משהו כזה. אוקיי, אז אמרנו, זה כבר אמרנו פשוט, לכמה זמן יש לנו את הפחמות. אז הפחמות שלנו נאגרות בשרירים. טורק, תחלישי את הבית ובכבד. אוקיי? וכמה זמן זה מספיק? זה מספיק בערך לשעה וחצי עד שעתיים. ומה זה תלוי? זה תלוי בדופק. כי אם אני בדופק גבוה, אם אני בדופק גבוה, אוקיי? יש לי מעט חמצן, בסדר? אני נושמת הרבה, חסר לי חמצן. ואם אני בדופק גבוה, המקור האנרגיה שהכי קל לי להפיק ממנו אנרגיה, זה פחממה, אוקיי? אז אני אתן לכם פה דוגמה. כאן כתוב לי את העומס של הפעילות. אם אני ב-100% מאמץ, אוקיי? המקור אנרגיה שלי יהיה כמעט 100% מפחממה. זה פחממה, אוקיי? אז ככל שהמאמץ שלי גבוה יותר, המקור אנרגיה שלי יהיה פחממה. אם אני בעומס נמוך, נגיד עכשיו שאני יושבת כאן איתכם, אוקיי? או שאני יוצאת להליכה ב... מאמץ של 40%, אז מה מקור האנרגיה שלי יהיה יותר? שומן, אוקיי? 70% מהאנרגיה שלי תגיע משומן, ו-30% יגיע מפחממה. איך אנחנו מתרגמים את זה לשחייה? אם אני שוחה 100 מטר באליפות המאסטרס, אוקיי? על איזה דופק אני? אולי פה, אולי ב-200%. לא, אבל זה במאמצים הגבוהים. אז האנרגיה שאני משתמשת בה, תהיה מפחממות. אם אני יוצאת לשחייה של 20 קילומטר, או לא משנה, 10 קילומטר, לא בתחרות, באימון בכיף, רוב האנרגיה שלי תגיע משומן, אוקיי? אבל זה בדרך כלל לא המצב, כי אני אף פעם כמעט בפעילות גופנית, כמעט אף פעם לא פחות מ-60%. 60% זה עומס מאוד קל יחסית, זה כמו הליכה מהירה, אוקיי? עכשיו, יש כאלה שמגיעים למסחה, הקפת מנהטן, למש, לא יודעת מה, כנרת, והם שוחים את זה בקצב חזק, אוקיי? ככל שהקצב יותר חזק, באופן יחסי לעצמך, אתה מסתמך יותר על פחממות. זאת אומרת שאתה צריך להחזיר יותר פחממות. למה אני אומרת את זה? כי כשאתם מתכננים את השחייה שלכם, אתם צריכים לדעת. אם אני עכשיו יוצא לטיול בכנרת, בשחייה מאוד מאוד איטית, אני יכולה קצת פחות פחממות לאכול במהלך כל שעה, כי רוב האנרגיה שלי תגיע דווקא משומן, ממקור של שומן. בסדר? אני אף לא רוצה להתעקע בלי פחממות. כי ברגע שאני נתקעת בלי פחממות בכלל, אז אני נתקעת במה שנקרא הקיר. תמיד אני צריכה שיהיו לי פחממות, אבל לא תמיד אני חייבת לאכול אותם באותו קצב. מה עוד יכול להשפיע לי על הקצב של הפחממות? קור, אוקיי? כשאני נמצאת בקור, יש לי את כל השיברינג והכל עובד יותר קשה,
צריכת הפחמימות שלי קופצת. אוקיי? ואנחנו ראינו את זה מ-200 קלוריות, וזה יכול להגיע ל-600 וגם ל-800 קלוריות בשעה. ויש בתעלה שקר, יש כאלה שגם שוחים עם 600, 700, 800 קלוריות לשעה. בסדר? אישי, כל אחד צריך להתאמן על זה, כן? זה אנחנו קוראים. טוב, אני אדלג פה קצת על זה, כי אני כן רוצה שנספיק עוד כמה דברים. מה שכן, יש לנו מגבלה של כמה פחמימות אנחנו יכולים לספוג, אוקיי? אנחנו יכולים להגיע ל-90 גרם של פחמימות ממקור משולב, פרוקטוז וגלוקוז, אוקיי? שיש לנו בג'לים, זה פרוקטוז וגלוקוז, או המלטודקסטרין למשל, זה אנחנו מחשיבים כגלוקוז, בסדר? מה שיש במלטו. אז כשיש לנו שני מקורות, אנחנו יכולים להגיע ל-90 גרם בשעה. לא משנה הגודל של הבן אדם. זה מה שמערכת העיכול יודעת לספוג פחמימות בשעה. מה זה אומר? זה אומר ש-90 כפול 4, כמה זה? 360. כן, בסדר. קשה לחשב בשעות האלה, אני יודע. 360 קלוריות בשעה. זה בתיאוריה, לפי מה שאנחנו יודעים מעבודות, זה הגבול העליון של מה שמערכת העיכול שאני יכולה לספוג. אוקיי? לא. אם זה יותר מזה, זה כבר יותר מדי. אבל עדיין אנחנו יודעים על מקרים שאוכלים 400 ו-500 ו-600 קלוריות. אז כנראה שלא הכל זה רק פחמימה, וזה גם נורא עניין של אתה מתאמן על מערכת העיכול, הכל עניין של אימון. בסדר? מתחילים בהתחלה להתאמן על שחקן שמגיע פעם ראשונה ומתחיל את הדברים האלה, יכול לאכול ג'ל בשעה וזה יצא לו אחרי שעתיים מהאוזניים. לאט לאט, עובדים, אז זה חלק מהאימון, אין מה לעשות. אותו דבר באיירונמן, באיירונמן, זה אומרים, אוקיי, זה תחרות של, אם אנחנו משווים את זה למים פתוחים, זה די דומה מבחינת השעות, זה יכול להגיע למרתון של המים פתוחים, זה יכול להיות בין 7 שעות, זה יכול להגיע גם ל-15 שעות. אוקיי? זה הענף הרביעי. יש לך שחייה, אופניים, ריצה, תזונה. כי בלי התזונה, אתה לא תגיע למרתון, לא יעזור שום דבר. אוקיי? רגע, שואלים פה, מישהו דניאל אפרת שואל, האם הוא יבין נכון שעדיף לאכול פחמימות שמתפרקות מהר, כמו פסטה ולחם לבן, וזה עדיף על לחם מקמח מלא? כן, חד משמעי, לפני ספורט. כן. כן, לפני ספורט. כן, אם אתה בבית אוכל ארוחת בוקר אחרי אימון, אז מלא יותר טוב. יש בזה יותר סיבים, יש בזה יותר מינרלים, עדיף. אבל לפני פעילות גופנית, לבן. אוקיי? טוב, רציתי כמה, מילה אחת רק על ברזל, למה חשוב שאתם בתור ספורטי סיבולת, אתם הכי סיבולת שיש, כן? אין הרבה יותר סיבולת מזה. למה חשוב מדי פעם לעשות איזה בדיקת דם, פעם בשנה, שנתיים, ולבדוק מה מצב ההמוגלובין והברזל שלכם. למה? כי מה, איך עובד העניין עם הברזל? אנחנו לוקחים אוויר, חמצן, אוקיי? נושמים. יש לנו כדוריות דם אדומות. כדוריות דם אדומות האלה יש המוגלובין. המוגלובין בכדוריות דם אדומות תופס את הברזל מהריאות, יש בו ברזל, סליחה, תופס את החמצן שנשמנו, ולוקח אותו עם מחזור הדם לשרירים. השרירים צריכים את החמצן הזה כדי לעשות את כל התהליך של הפקת אנרגיה, לייצר אנרגיה, אוקיי? מה קורה אם ההמוגלובין שלי נמוך? הכדורית דם האדומה הזאת, פה אנחנו רואים כדורית דם אדומה, היא טיסה לי במחזור הדם מהריאות לשריר וחזרה, היא טיסה בלי חמצן, אוקיי? כי אין לי המוגלובין שיתפוס אותה. ולכן אנחנו עושים בדיקת דם, אנחנו מסתכלים על מצב ההמוגלובין. אם ההמוגלובין נמוך, זו אחת הסיבות העיקריות לזה שאנחנו מרגישים מאוד עייפים, או פתאום אנחנו מרגישים שיותר קשה לנו. לוקחים ברזל, זה מסתדר. אוקיי? אלה דברים שהם נורא קל לסדר אותם. בסדר? זה ספורטאי סיבולת, צריך שהרמת ברזל שלו תהיה טובה. בסדר? זה הדרך שלו להביא חמצן לשרירים. אגב,
50% מהילדים יש להם בעיות עם החסר באיזשהו משהו. מאגרי ברזל נמוכים, או המוגלובין טיפה נמוך, או זה במיוחד בנות בגיל העשרה, גם בגלל שהן פחות אוכלות בשר בקר, וגם בגלל שהן פחות מצמצמות יותר אוכל, וגם הן מאבדות. אז אלה דברים שיחסית חסרים הרבה. אוקיי, מה עוד משפיע לנו על מבחינתנו, על המים הפתוחים? קודם כל, שינויים סביבתיים מגבירים סטרס, אוקיי? יש לנו מים חמים, יש לנו מים קרים, כל הדברים האלה. זה יכול להשפיע לנו גם על המאזן אנרגיה, כי אם אנחנו במים קרים מאוד, אנחנו מוצאים הרבה יותר אנרגיה כדי להתחמם. המוליכות במים היא פי 25 מבאוויר. זאת אומרת, אם אני נמצאת בטמפרטורה של 25 מעלות, אני מאבדת לסביבה חום, במים. אם אני בחוץ, אני לא מאבדת כל כך. כי במים הסביבה מוליכה, אז היא מוציאה ממני יותר מהר את החום. אוקיי? אז מסת שומן מגינה. זה אנחנו יודעים, נכון? בן אדם רזה לא יכול לשחות את הלמנש. It's all due respect. בסדר? ונדמה לי שאיתן פרידמן בניסיון הראשון שלו פשוט לא היה מספיק שמן. אם זה מה שאני זוכרת נכון... הוא דיבר על זה שהוא העלה 10 קילו מהפעם הראשונה לשנייה. אז אני זוכרת ששאלתי אותו לפני איזה 15 שנה, הוא הייתה איזה שנה שהם שחו באוניברסיטה, כי גורדון הייתה סגורה. והוא אמר שהוא באמת עלה במשקל, ושהוא התאמן בפיורדים, נדמה לי בנורווגיה, ואכל איזה ליטר גלידה כל פעם כדי לעלות במשקל. זה קוריוז שאני זוכרת שאני... רק נציין שזה תנאי הכרחי, אך לא מספיק, כן? לא כל מי ששמן יכול לחצות. אה, לא, ברור. זה בסדר, זה ברור. אחוז שומן גבוה במים חמים, אז השומן הוא מצד אחד, הוא טוב לנו במים קרים, כי הוא שומר, הוא מבודד, אבל במים חמים אתה עוד יותר מגביל את הפיזור של החום. מעל 25 מעלות אתה כבר לא יכול לפזר את החום. אז אתה מתחמם הרבה יותר מהר. בסדר? אז זה. אוקיי. עכשיו, איך אנחנו למעשה קובעים? אני נרשמתי ללמאץ', לא יקרה, אבל בסדר. נרשמתי ללמאץ', ועכשיו אני צריכה להתחיל לתכנן. אז איך אני מתכננת? מה אני רוצה לעשות? קודם כל, מה קורה? יש לי תחנות בדרך? יש לי במשחה שלי תחנות בדרך? יש לי קייק שמלווה אותי? יש לי סירה שמלווה אותי, מה הולך? כל כמה זמן אני יכולה לעשות תחנת שתייה? איך זה עובד? זה אחד השיקולים, בסדר? אני עצמאית, אני אחראית על עצמי. אימון, אני יוצאת לאימון, אני עם האוכל שלי, מישהו יפגוש אותי, וכל הדברים האלה צריך לתכנן אותם. מה המרחק? 5 קילומטר? יאללה, בסדר, 5 קילומטר לא צריך כלום. 10 קילומטר? תלוי כמה זמן, שחיין ששוחה את זה מעל 2:15, 2:30, כבר צריך להתחיל לחשוב על אוכל. שכן גם ששוחה את זה בשעתיים, אבל בדופק גבוה, אתם זוכרים, משתמש בהרבה פחממות, אז גם צריך משהו באמצע, אחרת הוא לא יגיע לסוף, הוא יתרוקן, כי אחרי 1.5 שעה מתרוקנים המאגרים, נטל דופק גבוה. אוקיי? ים פתוח? יכול להיות שיהיו לי פה אתגרים של ים פתוח, על כל המשתמע, על זרם, על גלים, על כל מה שיש פה. זה כבר משנה את כל ה... את כל ה... זה יכול להפוך את זה מטיול להישרדות, את הסיפור הזה. מלוח, לא מלוח, מה קורה במים האלה? להוסיף לי קצת מלח לאוכל, להימנע בכלל ממלח, אפילו שלא יהיה כלום ממה שיש בג'לים, עד כמה זה קריטי. מזג אוויר, חם, קר, לחמם טיפה, לא לחמם טיפה, לשתות משהו קר, זה יכול להוריד לי את הטמפרטורת ליבה. יש הרבה שיקולים שאנחנו יכולים לקחת בחשבון כשאנחנו מתכננים את התזונה שלנו למסחי מים פתוחים. אוקיי? אני חושבת שטיפונת נדלג פה, בואו נדבר רגע על המסת פחמות לפני. כמה רלוונטי זה הנושא הזה של המסת פחמות לפני? אז אני אתן לכם דוגמה... מעולם הריצה, אוקיי?
ב10 קילומטר ריצה, שזה ריצה שיכולה להיות בין חצי שעה תלוי מי, כן? וחצי שעה, בין 5 דקות, 50 דקות, לא משנה מה, אין כמעט שום משמעות להעמסה פחמימה. כי יש לנו מספיק במאגרים בשביל זה, אז אוכלים קצת יותר בארוחות לפני. אם אני רצה חצי מרתון, שעה וחצי, שעה ורבע, שעה 45, כבר יש לזה משמעות. יש מי שרץ את זה בשעה ורבע, לא חייב לעשות העמסה של פחמות. אמרנו שפחמות אנחנו יכולים שעה וחצי בדופק גבוה. אבל יש כאלה שעושים את זה יותר לאט, ייקח להם גם שעתיים וחצי חצי מרתון. אותו דבר עם מרתון. יש לנו את קיפצ'וגה שרץ בשעתיים, מרתון, ויש לנו את כל החבר'ה שבמרתון טבריה מגיעים 5 שעות. אז יש איזה משמעות כמה זמן אנחנו למעשה מוציאים אנרגיה, מצד שני, כמה הדופק שלי גבוה. אז קיפצ'וגה אומנם הוא רץ רק שעתיים, ואנחנו מצפים שזה יהיה. אנחנו היינו אומרים, רגע, מה הוא צריך כל כך הרבה פחמות? הוא רץ רק שעתיים, הוא כולה צריך עוד איזה 100-200 קלות. אבל בגלל שהדופק שלו הוא קרוב ל-90% כל הריצה, הוא רץ מרתון בספרינט, כן? אז הוא צורך הרבה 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 פחמימות במהלך הריצה הזאת, אנחנו אפילו לא שמים לב. כל בקבוק שלו יש לו פחמימות, והוא כל 20 דקות מקבל בקבוק. לעומת זאת, אם מישהו רץ ב5 שעות, הדופק מאוד נמוך, אז הוא לא צריך כל כך הרבה פחמימות. אוקיי? אז אותו דבר בשחייה. אני מתכוננת למשחה. עכשיו, בגלל שבאמת הפחמימות שאמרנו מספיקות לשעה וחצי, לא יעזור לי, אם אני עכשיו יוצאת לשחייה של 10 שעות, לעשות איזו המסע משוגעת. זה לא יעזור לי. מה שאני צריכה לעשות זה למלא את המאגרים, לא להתערף. מצד שני, אני כן צריכה להתאמן על לאכול ולשמור על רצף של גלוקוז ופחמימות ומחזור הדם שלי, כדי שיהיה לי לאורך כל המשחה. אוקיי? אתם מבינים מה אני מתכוון שאני אומרת, לא צריך לעשות המסע המטורפת, אלא למלא את המאגרים, לאכול בסדר פחמימות, אוכלים, אוקיי, יום לפני, אז אני אוכל את הצלחת שלי ביום רגיל, הייתי אומרת לבן אדם לאכול חצי ירקות, רבע חלבון, רבע תוספת, אוקיי? נגיד. יום שאני עושה אימון ארוך, חצי פחמימה, כי זה האנרגיה שאם אני צריכה יותר, אז הפחמימה גדלה, ואז יש לי קצת פחות מהירקות, החלבון נשאר בדרך כלל אותו דבר. לפני משחה, 3/4 מהצלחת תהיה פחמימות, אוקיי? זה לא אומר שאני עכשיו אקח עוד צלחת עם פחמימות. לא יושב עכשיו על שני הרים קטנים של פסטה. אין לזה שום משמעות, כי אחרי שעה וחצי ממילא, אם אני לא תדלקתי, לא יהיה לי מה לחפש במשחה. בסדר? אוקיי. קודם דיברנו לפני שהתחלנו על הטמפרטור של המים, אז זה הבחור שהיא קוראים לו פרנק קריפין, שחיין נבחרת ארצות הברית לשעבר. שחיין נבחרת ארצות הברית, שבתחרות שהייתה בדובאי, המים היו 30, יש כאלה שאומרים 31 מעלות, אוקיי? והוא נפטר במהלך השחייה. עכשיו, אי אפשר לדעת אם באמת היה לו איזשהו קונדישן מוקדם או לא, אבל מה שכן, זה הייתה טמפרטורה שלא רק הוא, שהוא באמת מסכן, כבר לא שרד, אבל היה פה עוד איזה שחיין שאמר לוז, כן, שאינסיסטד שהטמפרטורות היו מעל 86.6 מעלות פרנאייט, לא חושב שזה אותם איזה 31, ושחלק מהשחיינים סבלו מאוד מהחום. הוא אומר שהרבה שחיינים התלוננו על אצבעות נפוחות, גם ברגליים וגם בידיים, איבדו נוזלים, וחלק מהם גם היו מבולבלים במהלך השחייה. זאת אומרת, זה ממש מסוכן. אוקיי? בוא נגיד שאם אנחנו יוצאים לשחייה בים תיכון ביולי, זה אותו סגנון בערך. אם אנחנו עושים מאמץ גדול, מעלים דופק, זה כבר מסוכן. אוקיי, איפה עוד רואים את זה? באליפות העולם שהייתה אמורה להיות בקיץ, הייתה, בקיץ שעבר, גם כן שם, אז אני יודעת שהרבה שחיינים, אני נבחרת הקנדית למשל,
אמרו פוס, אנחנו לא באים. סוכן. אבל אתם יודעים, כסף קונה הכל. אוקיי. שאלות? יש איזו שאלה? אתם רוצים... אוקיי, רק את זה, ואז אולי נראה כמה דוגמאות, בסדר? אז אמרנו שבזמן שאנחנו מתרגלים, או מה שאנחנו מכוונים, זה בסביבות 60-90 גרם בשעה, וכל שחייה שהיא מעל 10 קילומטר, פלוס מינוס, אוקיי? אנחנו משתמשים במשקאות ספורט, בג'לים, או בכל מזון שמועדף על הספורטאי, והוא יתאמן על זה, אוקיי? יותר מדי אנחנו רואים מקרים שלא התאמנו מספיק ולא היו מוכנים, וזה לא הצליח. מתרגלים את מערכת העיכול. אוקיי, אז תכף נשאל את פה אנשים, כמה זמן מראש הם דאגו לתרגל את מערכת העיכול? וגם את... אני לא רואה פה את העכבר, אוקיי? וב-25 קילומטר ומעלה, כבר מתחילים לעשות גיוון של... של מאכלים, כדי שזה לא ימאס. אז פה זה פשוט כמה אנחנו, זה דברים שדיברנו, אני פשוט מרכז את הכל בטבלה, אז אני לא רוצה להתעכב על זה. אוקיי. בואו נעשה דוגמאות. אתם רוצים דוגמאות רגע? מה שיש לי פה עכשיו... מה? אני פשוט לא רוצה עוד. אמא אכלה, שם אוכלה? אמא אכלה, אוקיי. אוקיי. טוב, יש לי פה דף עם שאלות, שאני עושה עקת המומחה, אוקיי? אז, אייל, אתה תפתח לאבישג ולגיא. הם יכולים לפתוח לבד. הם יודעים לבד? יפה, אבישג, את יודעת? כן. אוקיי, עכשיו, אתם עונים ממש במשפט וחצי על כל שאלה שאני שואלת אתכם, בסדר? מהניסיון והחוויה שלכם, כי אני מעולה בתיאוריה, אבל במעשי לא עברתי את 10 קילומטר. אוקיי? אז זה חלק מהעניין, אוקיי? אז אבישג, מה המרחק הארוך הראשון ששחית, ואם את זוכרת כמה קלוריות בשעה אכלת? שחיתי הארוך 44, ואין לי מושג כמה קלוריות אכלתי. אכלתי סנדוויצ'ים וטייז, והיו הפסקות נורא ארוכות. גם התאמנה בבריכה יותר מאשר בים. כן, את האימון הארוך היחידי שעשיתי, עשיתי בזכות אלון, שאמר לי שאני חייבת לשחות בים, אם אני עושה את האתגר בים. התקדמנו מאז קצת, אה? כן. גיא. כן. מה אצלך אמרך? אותה שאלה, כן? כן. משחה המשמעותי הארוך, זה באמת המשחה 24 שעות, 70 קילומטר, עבדנו בעצם על התזונה כאן ביחד, תמר ואני. נראה לכם את הטבלה שלו. אז היה הרבה יותר מובנה, לקחנו כבר את הניסיון של אבישג, שהיה שנה קודם, והחלטנו ליישם, רואים כאן את הטבלה? הנה הטבלה. רק גיא יכול להיות כזה מסודר, בחיי. אז באמת שם הגענו ל... זה הגיע ל-300, 250-300, נכון? לשעה. כן. הטמפרטורה של המים? 22-23 מעלות. טמפרטורה שלא צריך להוסיף יותר מדי פחמות, כי לא... אין איזה היסטר ב... עכשיו, פה, זו הטבלה של גיא, 200-300 קלוריות לשעה, נוזלים כמה, פחממות זה CHO, פרוטאין זה חלבון ושומן. אז זו הטבלה שעשינו, אוקיי? 200 קלוריות, מה הוא לוקח? בקבוק מלטו, מוכן, חצי ליטר. זה היה שווה ל-200 קלוריות. וככה חילקנו את הטבלה. ואני חושבת שהיישום שלה היה די אחד לאחד, לא? לגמרי, כן, זה עבד כמו שעון, חוץ מהפלטה שדיברת, הזכרת אותה קודם עם החלבון. טוויקס היה פה. אני כבר לא זוכר מה, אבל צרחתי מכאב. בחלבון, לא, אבל אני אומרת, גם היה לך חטיף טוויקס של שוקולד. כן, זה בשביל היותר, כן, זה הנושא של השומנים שהזכרת. כל שורה פה זה שעה?
כל שעה, כל שעה. כל שורה זה שעה. לא, אני כבר לא זוכרת. נראה לי שחסרה לי פעולה עמודה. כל שעה, לדעתי, לא, כל שעה היה צריך להיות 200-300 קלוריות. עכשיו, היה צריך להיות, הבן של גיא עשה פה עבודה, בקיצור. היה צריך להיות פה גמישות, כי יש את כל האופציות, אבל אתה לא יודע ב-24 שעות פתאום, אם תרצה פתאום משהו קצת יותר מתוק, קצת משהו קצת אחרת, אז תמיד צריכה להיות איזושהי גמישות. הכל בדקת לפני, אבל אם אתה במהלך הזה, הוא בא לך משהו אחר, אז מבחינת הערך הקלורי שיהיה שווה, אבל שיהיה. אוקיי? אז היו פה כל מיני דברים מאוד מעניינים. חצי חטיף טוויקס, חטיף חלווה, אני לא יודעת אם אכלת אותו בסוף, אבל היו כל מיני דברים מעניינים שם. הלקח, נדבר על זה אחר כך, אבל הלקח הוא צריך לפשט את זה. אנחנו הלכנו כאן על כמה שיותר אופציות, בסופו של דבר צריך לפשט את העסק. זה די דומה לאיירונמן אגב, כי איירונמנים שהם מתחילים הרבה פעמים על אופניים, לוקחים כל מיני ברים ואפילו חצי פיטה וכל מיני כאלה דברים, ובסוף המקצוענים לוקחים רק ג'לים, כמעט ורק ג'לים, אולי איזה בר אחד או שניים. אבל זה שוב, זה עניין של תרגול. טוב, שאלה הבאה, אבישה, כמה זמן לפני המשחה התחלת לשלב ולהתאמן על נושא התזונה? היא לא שם? היא חושבת שלה, מהרגע הראשון. נכון? זה היה חודשים. כן, בטח. לפחות 4 חודשים, לפחות. אוקיי, גיא? אותו הדבר, ברגע שאני מתחיל את התוכנית האימונים, אז בוודאי שכל משחי ארוך אני כבר משלב את תוכנית התזונה כמו שהיא אמורה להיות באירוע, וביום יום גם מקפיד מהרגע שזה, וזה יכול להיות 8 חודשים לפני האירוע. נכון. אוקיי. טמפרטורות, מים שאת הכי אוהבת? כמה שיותר קר. איפה? ב-44 סבלת קצת, לא? כי לא הייתה לי את ההסתגלות שיש לי היום. היום אני מאוד אוהבת את 15-16, מסתדרת בזה טוב, והחלום שלי זה להסתדר טוב ב-10-14. אני לא רוצה לשמוע את החלומות האלה. אני את החלומות האלה לא רוצה לשמוע פה. גיא? 21 זה אופטימלי בשבילי. ואם מה עדיף יותר גבוה או יותר נמוך, אז מי שם עדיף לי יותר נמוך ולא כלפי מעלה. זה עניין של הסתגלות. אז הקטע של הסתגלות היא שאתה לא מתאקלם, אבל אתה מסתגל לקור. בסדר? התחושה היא מוכרת ואנשים מסתגלים לזה. אני חושבת שגם יש משהו מנטלי, שאתה פוגש את זה ואתה מרגיש. כן, אתה מסתגל לזה. זה חלק מהמנטלי. ואז אתה גם צורך פחות קלוריות. אוקיי? פרוטוקול האופטימלי מבחינתך היום. לא? גיא? לא רק לפי טמפרטורה, כשהם טמפרטורה... שנייה, כשהטמפרטורה משתנה, זה הפסק. שומעים אותי עכשיו? כן, שומעים? עכשיו. כן. אז מה שאני אומרת זה שהפרוטוקול משתנה לפי הטמפרטורה. זאת אומרת, בפחות מ-16 כל 20 דקות ג'ל, ומעל 16 כל חצי שעה ג'ל, עם שתייה, לא יותר מדי קלוריות לשעה, כי זה לא עובד לי. אוקיי, גיא. כן, האופטימלי שהגעתי, הבלנס שלי הוא בערך 3 ג'לים בשעה, שזה אחרי מאמץ, כן? זה מתחיל מ2 ועולה ל3 ג'לים בשעה, מחולק כמובן חצי שעה, כל חצי שעה, ופלוס בקבוק מלטו, שזה עוד 100 קילו. כמה קלוריות יוצא לך? 300-400. אוקיי.
במשחי ארוך אני מדבר, במשחי ארוך. כן. אוקיי. מה אוכלת יום לפני? אוכלת תמיד פסטה, אבל כמו שאמרת, לא מגזימה עם זה, ומנסה לאכול גג הכי מאוחר בשש בערב. אוקיי, ובבוקר? בבוקר קערה או שתיים קוואקר עם חמוציות על בסיס מים. עוד פעם, תלוי במה מצפה לי מבחינת השעות. אוקיי, גיא? גם ארוחת פסטה בערב, לא גדולה. לא אוהב שזה הבטן מתנפחת, זה לא עושה לי טוב. גם... ואז את הכמה שעות שינה, בבוקר ממש כמעט כלום. פרוסת לחם לבן עם ריבה. בדרך כלל וכוס קפה, זה מה שאני, עם זה אני יוצא לדרך, ואני מאוד דואג להיות מרוקן לגמרי. שהגוף, כן, לא, ממש, זה, כן. אני חושב שלא כל כך אוהבים לדבר על זה, אבל כן, זה גם חשוב. להתרוקן, להתרוקן, להתרוקן. נכון. אז ירון דודי, ששאלתי אותו, הוא אמר שהוא אוכל בבוקר, גם פסטה יום לפני, ובבוקר הוא אוכל חטיף או וביסקווית או עוגיה עם קפה שחור. מינימום. כן. מזון מוצק או נוזלי? במשחה עצמו? כן. רק נוזלי. אוקיי. גם אני, רק נוזלי. כלומר, אם ג'ל זה נוזלי, אז כן, אז רק נוזלי. לא מסוגל, כמו שאמרת מקודם, תמרים אני לא מסוגל להקל, אז זה לא יורד לי בגרון אפילו. אז רק נוזלי. רק בכנרת, בהפסקה לא חזור, אכלתי בייגלה וקוקה קולה בשביל המצב רוח. לא, אכלת בייגלה בגלל המלח. וגם בגלל המצב רוח. יש סולטד קרמל. טוב. מחממים או מקררים טיפה לפי הטמפרטורה את הג'לים והשתייה? מחממים. כן. טוב, אתם לא בדובאי ב-30 מעלות. צחיתי את הכנרת ב-30 מעלות, אבל לא הייתי אז מפותחת. בטמפרטורה קרה, אז כן, קצת מחממים, אבל זה כמו אצל תינוק, שזה בטמפרטורת האור, ולא יותר מזה. כן. אחרת זה כבר שורף בגרון. כן. אוקיי. טעות קריטית אחת שאת זוכרת, שעשית? שדחפתי 1,100 קלוריות לפני הכניסה למים בתעלה האנגלית מהלחץ, והיה לי עודף, ובשעה החמישית לא הפסקתי להקיא, גם כי אכלתי יותר מדי קלוריות באופן כללי, וגם כי דחפתי עוד בוסט לפני. כן. אוקיי. גיא? החטיף חלבון, שהחלטתי שבאמצע מסחרי 24 שעות אני... אעזור לשרירים לא להתפרק, וחשבתי שזה יעזור לי, והבטן החליטה שהיא מתפרקת באותו רגע, והתחלתי כאבים וקבצויות, וזה לא היה טוב. כל המחזור אדם שלך היה בשרירים, שום דבר לא נשאר לקיבה. המלצה אחת, בבקשה. אבישג. זה לא רק קשור לאוכל. זה קשור לבכלל, גם לאוכל. כן. תעשו דברים שכיף לכם לעשות. כאילו גם תבחרו את האוכל שעושה לכם טוב ושמח, ותסחו אתגרים שכאילו מתאימים לכם מבחינת התזונה והתנאים. תהיו בתשוקה שלכם, בקיצור. זה קשור להכל. אוקיי. גיא? יש שחיין אמריקאי שאנחנו, דיוויד ברא, שמארגן את מסחי מנהטן, הוא מועד, אוהב להגיד, plan your swim and swim your plan. כאילו, מה שאתה מתכנן, אתה עומד בזה, אז הכל טוב. אפרופו swim and plan. קודם כל, זה, אני זוכרת שזו תמונה שלפני שעשית 15 שעות הכנה. כן. זה מה שלקחת איתך שם להכנה. יש יותר מדי מוצקים פה, כן. כן, זה כנראה כבר לא... למרות שאם אוכלים את המוצקים בתחילת השחייה, זה עוד איכשהו... בקיצור, זה הכנרת הלא חזור, זה הפלן,
אבל מה שהפלן הכי מגניב שאני חושבת שהיה, זו טבלה של אבישג למנהטן לדעתי, והיה לנו ככה, אם טמפרטורה 14-15 מעלות, מגיעים ל-3,700 קלות, כאילו קצת יותר. ואם הטמפרטורה היא טיפה פחות, היא טיפה יותר, אז אפשר טיפה פחות קלות. עכשיו, הקייקיסט קיבל את הטבלה הזו, ואבישג לא רצתה לדבר איתו, היא פחדה לדבר איתו, אז היא שלחה את התזונאית לדבר איתו, והוא דווקא היה נורא נחמד. אלייך. מאוד שיתף פעולה, והלך בול, בול לפי זה, ואני חושבת שהטבלה תקתקה גם. חוץ משנתפס לי הרגליים, היה חסר קצת מלח. תחית מהר מדי. נכון. בקיצור, אלה הדברים. עכשיו, החלטה שלכם, אתם רוצים להמשיך, אתם רוצים לשאול, צביקה, תכוון פה. נראה לי, א', אני חושב שהיה עד עכשיו מרתק, אפשר להמשיך עוד שעות, אבל בואו ננסה אולי לענות על קצת מהשאלות ששלחו, נוודא שענינו על כל השאלות. אני רואה ששואלים פה לגבי נשים במחזור, אם יש איזו תזונה... להפך, במחזור זה שיא הפרפורמנס. אוקיי, אני מתחיל להצטער. אין, לא חושבת שעושים משהו ספציפי. מתאמנים כרגיל, ואגב, בסייקל, כשכבר כן נמצא במחזור, זה הזמן שהביצועים הם הכי טובים. בספורט, באופן כללי. אוקיי, הייתה עוד איזושהי שאלה... לגבי, יש את הג'לים שיש איזה דרך לעשות ג'ל אולטימטיבי, להרכיב בבית משהו שהוא מתקרב לג'ל, או שהכי טוב זה פשוט לרכוש ג'ל קיים? אני מניחה שיש, אני יכולה לחפש מתכון, אבל זה כנראה לבשל משהו, כי הנוזלים צריכים לצאת כדי להפוך את זה למרקם יותר ג'לי כזה. לא יודע, לחבר דבש עם טחינה, עם... לא יודע, אין לי מושג. טחינה זה שומן, זה לא מתאים כל כך לג'ל. מה שכן הרבה פעמים עושים זה עוגות אורז, אבל זה לא ג'ל, זה עוגות אורז, ודווקא הן מאוד מתאימות, כי אורז מתעכל ממש בקלות. אבל לא כל אחד יכול לאכול תוך כדי. מה שאפשר לעשות זה באמת, הג'לים, כדי באמת לחסוך מעצמנו את הקטע הזה שלי, להשתמש בדברים המעובדים האלה וכמה שפחות, אז באימונים כמה שפחות להשתמש בהם, לעזר בדברים טבעיים, ורק כשאנחנו עושים אימון, סימולציה וכאלה, אז כן להתאמן על זה. אבל אי אפשר לא להתאמן על משהו שאחרי זה עושים במשחק. מה עם קופאים? יש הרי ג'לים עם קופאים, בלי קופאים. קודם כל, קופאים זה מאוד גנטי. יש כאלה, זה טווח, ויש כאלה שגנטית מאוד מושפעים מקופאים, ויש כאלה שלא. אוקיי? נגיד, יש כאלה שיכולים לשתות קפה בשעה 2 אחר הצהריים, וכבר לדפוק לעצמם את השינה. יש כאלה שיכולים להירדם בתוך כוס קפה. אוקיי? אבל, אז זה מאוד אישי. קפאים באופן כללי הוא משהו שהוא יכול לעזור בקושי מתחיל. הנה התנתקות. הרבה פעמים מחוץ למים עושים את זה, לוקחים את הקפאין באמצע ולקראת, מהאמצע ומעלה או בזינוקים של מרחקים ארוכים של מרתון. יש אנשים שמשפיע עליהם לא טוב ויש אנשים שמשפיע עליהם מצוין. המון אישי פה יש, המון. אוקיי, אני חושב שנתמקד עוד בשאלות שיעלו עכשיו בצ'אט. בבקשה. ואם לא, אז אנחנו כבר נתחיל לסיים. אני רואה שיש פה שאלה, לגבי מי שיש לו חוסר ברזל, מה את ממליצה לאכול במרתון שחייה? במרתון? כן. שנייה, אני רק רוצה לראות את כולכם. בזמן המרתון אין לזה שום רלוונטיות, זאת אומרת, צריך לדאוג את זה לפני.
את הדברים האלה, כי ברזל זה לא כמו פחמה שאתה יכול לאכול לפני וזה יעזור לך, או כמו מלח, שאם אתה חסר לך מלח אתה יכול לקחת וזה יעזור לך. ברזל זה משהו שאתה צריך שהמאגר שלך יהיה לו, וזה לוקח זמן למלא. אז כשאתה מתחיל להתאמן למרתון, תעשה את הבדיקה כבר, אוקיי? אם זה 3 חודשים לפני, 3 חודשים זה זמן טוב לקחת, כי זה בערך אורך החיים של כדורית דם אדומה, לקחת את זה לפני. כי גם כל האימונים אחרי זה סובלים, זה לא רק המשחק עצמו. יש פה גם שאלה לגבי תפסויות שרירים, וגם לגבי מגנזיום, אולי זה מתחבר. אוקיי, מגנזיום ותפסות שרירים, אז קודם כל, בקיץ ישראלי אנחנו מזיעים הרבה, ומגנזיום גם יוצא קצת בזה, אז מאוד יחו, וגם יש את כל העניין של ההתפלה, אז באמת יכול להיות מצב שחסר לנו מגנזיום, באוכל שלנו, היום, ואפשר להשלים את זה, כדור אחד לפני השינה, בדרך כלל אין עם זה בעיה, כי זה גם אם זה בעודף, אז זה יוצא בשתן, כי זה מוסיף שתיים. לא בהכרח זו הסיבה שנתפסים השרירים, עדיין זה לא מוכח בשום מקום שזו הסיבה, בדרך כלל כששריר נתפס, זה בדרך כלל מעייפות שריר. זאת אומרת, שהוא עושה איזשהו מאמץ, שהוא לא לגמרי רגיל אליו. כן, אם חסר משהו, אז ברור שזה יפריע, אבל זה לא תמיד בגלל המגנזיום, זה גם לא תמיד בגלל המלח. אין לזה הוכחות ברורות בספרות כרגע. אז... אם אנחנו יודעים שאנחנו מזיעים הרבה, במים קצת פחות מזיעים, המלח הוא פחות רלוונטי. גם אם אני הולך לשחות את הכנרת בחורף, לא בטוח שאני צריכה מלח. נאכלתי לפני זה מספיק מלח באוכל, בסדר. אם אני רצה אולטרה, אוקיי, בחוץ, ואני שותה מים, ואני מזיעה הרבה, אז שותים הרבה יותר מים. בשחייה לא שותים כל כך הרבה מים. אם אני שותה כל כך הרבה מים, בזמן שאני רצה מרחק של 5-6 שעות, אז אני מדללת את המלח. אז כן חשוב. בשחייה קצת פחות מגיעים לזה. כמות הזיעה היא לא כל כך גדולה. בריצה היום בחוץ, אתה יכול להזיע 2 ליטר, ליטר בשעה בממוצע. אז כן צריך להחזיר עם זה קצת מלח. כדי לא להגיע להיפונטרמיה. אוקיי? שואלים פה גם לגבי כדורי מלח, אני רואה. אותו דבר. כדור מלח זה 200 מיליגרם מלח, זה משהו כמו... רבע כפית מלח, שימו רבע כפית מלח, אם אתם עושים את הכנרת, אז זה רבע כפית מלח בתוך המיץ פטל, או חופן בייגלה, זה מעולה. אוקיי? אוקיי. טוב, נראה לי, תשמעי, אני אישית הייתי יכול להמשיך עוד הרבה, זה באמת היה מרתק. אבל נראה לי צריך לפרוש בסי, לא, יאל? בהחלט, תודה רבה תמר, מרתק. תודה רבה. נושא באמת חשוב לכל מי שעולה בנפחים, גם באימונים, ובאמת לקראת מסחי מרתון. אז תודה רבה, תודה רבה על על המידע. בכיף, אני לומדת מכם, רק אני מההתחלה, שזה התחיל, הרפת של אבישג עם המרתון הראשון, למדנו הרבה מאוד. אנחנו שפני הניסיון, טוב מאוד. כן, אתם שפני הניסיון, ואני זוכר, עוד מקרה שאני זוכרת, זה שלפני הלמנש, דיברתי עם פיונה, שהייתה איזושהי גורו. נכון. הרמתי אליה טלפון, כי הייתי מאוד, הייתי יותר בלחץ מאבישג, מכל האפופיה הזאת. והיא עשתה לנו הלחצה עם 1,000 קלות. חייבים, no, you must. קיצור, התקדמנו, למדנו, אנחנו יודעים שכל אחד זה עולם אחר, כל אחד צריך להתאמן על שלו. כן, ומתפתחים גם עם הספורט, אני גם משווה את עצמי למה עשיתי לפני 10 שנים ואכלתי, ואיך אני אוכל היום, וזה באמת משהו שאתה מתאים, לעצמך ולמסחה, ולאט לאט לומד את זה. אז כן, זה... אף פעם לא מסיימים ללמוד, בטח לא בעולם הזה. כן, אז יש פה המון תגובות שבאמת אומרות שהיה מעניין ומרתק, שואלים איך ליצור קשר עם תמר לייעוץ, אז אני יכול להגיד שיש... זה לא קשה, אני... בגוגל, שאולי תמר... לא, תמר, את...
ברשותך נפרסם את הטלפון שלך, זה בסדר? יש לי פייסבוק, הכל אני מופיע שם, אני יכולה לנהל איך שאתם רוצים, בשמחה. בסדר, אז אנחנו נפרסם את הפרטים שלך ודרכי קשר אלייך, ונקווה שנצליח איתך עוד מסכים. כן, יהיה פה מעניין בשנים הקרובות. אני בטוח, בטוח. תודה רבה. יאללה, להתראות, ביי. תודה רבה לכולם. ביי.